קופצים לאש, מה כבר רצינו לבקש, לקבל ולתת מה שיש, להחזיק בידיים כל יום שעובר, תמיד הוא ככה ממהר. אני איש מאחר, רק בלילות עולים קולות, שאלות עבודות מחפשות תשובה, מה שעוד לא בא. רסיסים, למה זיכרונות נמסים? כמה שאני לא כיסיתי זה נכנס לי בטריסים, אין על מי לשים את הראש, גם אם לא שברתי שילמתי, לך תמצא על מי לכעוס. כמה שאני